אני ישבתי שם קצת כי אי אפשר להביא את ההורים לאירוע של יום הולדת 70, אבל ההורים של ג'ים, דינה ושלום, היו כל כך גאים בבן אדם של ג'ים ובמן של החיית שלו. אני אספר לכם סיפור. אני הייתי בקנדה ב-1975 וסעדתי את אמי שסבלה ממחלת הסרטן הרבה זמן, ונסעתי להיות איתה. הייתי כבר בגשר הזיו 5 שנים, והייתי בגשר הזיו, וקראו לי לבוא. וישבתי ליד אמא חולה מספר שבועות, ודינה ושלום התארגנו כדי לתמוך ולעזור. אבא של ג'ין, שלום, הוא היה בא אליי הביתה לאחי, היה אוסף אותי לבית חולים, היה מביא אותי לבית חולים עד ארוחת צהריים, היה אוסף אותי מבית חולים בארוחת צהריים, לוקח אותי לאכול סטייק ותפוח אדמה וסלט ארוחת צהריים, מחזיר אותי לבית חולים, ב-5-6 הוא היה לוקח אותי מבית חולים הביתה לדינה, שהיא הייתה מכינה לי ארוחת ערב, וארוחת ערב היה דברים שאני לא יכולה לקבל בישראל. ערב אחד סטייק, ערב אחד סלעות כבש, ערב אחד ברוקולי, אספרגוס, מה עוד? סלמון, שעכשיו אנחנו אוכלים טוב, וככה הם התנהלו למשך כל השלושה שבועות, פשוט חיכו אותי. חיכו אותי ותמכו בי בצורה ש... אני פשוט מתרגשת לחשוב על זה.